ראיתי פירוש מאוד מעניין על ל"ג בעומר ועל מירון ועל רשב"י ועל הזוהר ועל כל התורה הפנימית, שפשוט גילה לי רובד מאוד מאוד מרתק במירון, בל"ג בעומר. אני אשתף אתכם במה שראיתי וקראתי. זה באמת משהו מאוד פלא, אבל באמת זה, אחרי שהתבוננתי, זה מאוד פשט. זאת אומרת, מה פשט? את מה שאני אספר לכם כבר הרגשתי. לא ידעתי לתרגם את זה לעצמי, לקרוא לזה בשם. אבל אחרי שאתה קורא את זה, פתאום אתה אומר, אני יודע מה מדובר. עברתי את זה. אז אני אספר לכם את הסיפור. כולנו מכירים את הסיפור המפורסם על רבי עקיבא. כשרבי עקיבא מגיע עם רבותיו למקום המקדש, הוא רואה שואלים יוצאים מקודש הקודשים, והוא רואה את כולם בוכים, והוא צוחק, והם שואלים אותו, עקיבא, מה אתה צוחק? הם לא קוראים לו אגב רבי עקיבא, הם קוראים לו עקיבא. למה עקיבא? הוא תלמיד שלהם, כאילו... אז הוא אומר להם, מה אתם בוכים? מה זאת אומרת, מה אנחנו בוכים? בית המקדש, המקום, קודש הקודשים, שואלים ילכו בו. אמר להם, וכך אני צוחק. כולם מכירים את הגמרא, איך שהוא מסביר להם על הנבואה של החורבן ועל הנבואה של הגאולה, איך לומדים את שניהם. הוא אומר, עכשיו אני יודע שיהיו ילדים משחקים ברחובותיה של ירושלים. אז שתדעו לכם, אני לא יודע אם יש גמרא שכל כך מחזיקה אותי כמו הגמרא הזאת. אני כל כך מרגיש את הגמרא הזאת, ואני לומד אותה, ואני מתבונן בה מאוד, כי בסוף הסיפור כתוב שמה שבלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. שוב, עקיבא. עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. בלשון הזה אמרו לו. ככה גם מסתיים את המסכת, זה סיום מסכת. עקיבא ניחמתנו, זה הסיפור שם. ומה הסיפור, אם אנחנו ככה נתבונן בו קצת? אז מה הצליח, איך הוא הצליח לנחם אותם? הרי עדיין השואלים מסתובבים מול העיניים, נכון? הוא אומר להם, נכון, יש עיני בשר, ויש את העיניים של חכם עדיף מנביא, שרואות ממרחוק, ואתם מתמקדים בשואלים, העיניים יכולים גם להתמקד בידים שמשחקים ברחובותיה. שזה תהליך שיקרה. אני מעדיף להתמודד בילדים המשחקים ברחובותיה, ולהתחיל לפעול לקראת זה, כמו אדם עם שאר רוח, מגיע לאיזו חלקת אדמה. אני אספר לכם אפילו סיפור, סיפר לי רון נחמן, זכרונו לברכה. רון נחמן, שהיה ראש עיריית אריאל, הוא סיפר לי, על עצמו הוא סיפר לי, שכשהוא הגיע לאריאל, כשהייתה עדיין הר הטרשים קירח, אז הוא בעיני רוחו ראה את העיר, ראה את העיר, ככה, זה, איפה הכביש, איפה הדבר הזה, הכל הוא ראה. כאילו בדמיון כזה. כתב את התוכנית, שלח אותו לאריק שרון, אריק אמר לו, קדימה, לך תעשה. וכך הוא בנה את העיר. אני אמרתי לו, אבל אני אראה לך את המכתב. לקח אותי למשרד שלו, גרר אותי למשרד, הוציא את זה מהארכיון, הוא הנה המכתב, תראה. ככה. הוא ראה או לא ראה? בוודאי שהוא ראה. הוא ראה בעיני רוחו, כן? הוא ראה בעיני רוחו, ולקח את הכוח ובנה את העיר כמו שהוא ראה אותה. כך בונים כל בית, כך בונים כל זוגיות, כך בונים, כך מגדלים ילדים, כך בונים מדינה. פשוט, נכון? רבי עקיבא מסתכל בעיניים האלה ואומר, בואו נעשה את התהליך שבסוף ילדים ישחקו ברחובותינו של ירושלים, ואני הייתי אחד מהם,
אולי רבי עקיבא ראה אותי, אני לא יודע, כנראה שכן. שיחקתי ברחובות ירושלים. כן, אני זוכר את עצמי, שיחק ברחובות ירושלים וזה. אז לא היו הרבה מכוניות, היה פחות מסוכן מהיום. ברחוב שאנחנו גרנו בו, הייתה מכונית אחת. ככה היה פעם. מכונית אחת, פולקסווגן כזאת חיפושית של הרופא שגר ממול. זה לא היו יותר מכוניות. היה כיף לילדים אז. טוב, נחזור. רבי עקיבא מתבונן במציאות, הוא רואה את השואלים, אבל הוא מוכן לראות את העתיד, ומכוח זה בונים עולם, פשוט, נכון? מבט שאנחנו חייבים לסגל אותו לעצמנו. רבי עקיבא מקים 5 תלמידים, אחד מהם זה רבי שמעון, ואת רבי שמעון הוא, את כל תלמידיו הוא מלמד את המבט הגאולי הזה, המבט שאיתו עושים גאולה. ורבי שמעון בזוהר, מה הוא עושה? הגמרא אומרת על כל התלמידים, רבי שמעון, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי נחמיה, יש ביטוי בגמרא. וכולו אליבא דרבי עקיבא. תרגום, כולם, כל החבר'ה האלה, כל 5 האלה, הם לפי רבי עקיבא. ממשיכים את רבי עקיבא, כאילו ממשיכים את תורת רבי עקיבא. הם כולם כמו רבי עקיבא. אז כמו שרבי, יש בה, כתוב הרבה בזוהר, שכמו שרבי עקיבא נכנס לפרדס בשלום ויצא בשלום, אז כל 5 תלמידים האלה, הם נאמר עליהם עלה ונפקה. תרגום, נכנסו ויצאו. כן? לנו, הוא לימד אותם את, את הסוד, איך נכנסים בשלום ואיך יוצאים בשלום. מהפרדס. זאת אומרת, איך אתה מגיע למקום הכי עליון, כן? מסוגל לראות ילדים משחקים ברחובותיה, ואיך אתה נוחת לקרקע המציאות, ואתה אומר, אוקיי, איך אני מפה בונה, ולא לא בונה מהדמיון. איך אני בונה מהמציאות שאני חי בה, את העתיד הנצפה והנחזה, כן? אותו דבר, רשב"י. רשב"י, כמו שאנחנו יודעים, נכנס למערה 12 שנה, מגיע למקומות מאוד עליונים, נכון? ואז כשהוא פוגש את המציאות, הוא רואה אנשים חורשים וזורים, הוא שורף אותם. כולנו מכירים, יוצאת בת קול אומרת לו, מה? להחריב עליהם יצאתם? אתה נכנסת אולי לפרדס, לא יצאת. בוא נאמר, לא יצאת בשלום. תחזרו למערה, חוזרים למערה, יוצאים, שוב אחרי 12 חודש, ועכשיו רשב"י את כל האורות, הפרדס, כל הגובה, כן? הוא מחבר למציאות. הוא מתקן את העיר טבריה, הוא עוזר לאנשים, הוא מרפא, הוא מחבר שמיים וארץ, כן? כמו רבי עקיבא, רבו, ממשיך את הדרך. כל הזוהר, כל הזוהר זה התיאור, כמו שרבי עקיבא מתאר את הגאולה, ילדים משחקים ברחובותיה, מתאר לנו רשב"י איך נראית הגאולה, איך נראה כשמלאה הארץ דעה את השם, כמיים לים מכסים. איך זה נראה? שאנחנו אומרים, זה אלוקנו. הנה אלוקנו זה, קיווינו לו. איך תהיינה ההשגות הרוחניות של כל אחד בשעה ש... נהיה בעת הגאולה. זה התורה של רשב"י, לתאר את הגן עדן העליון שמשתקף בגן עדן התחתון, שמשתקף במשכן, שבסוף משתקף בכל אחד ואחד מאיתנו.
מי שמבין שזה מה שרבי שמעון רוצה לעשות, הוא חייב קודם כל לקלוט את המבט של רבי עקיבא, נכון? תלמד קודם כל להסתכל כמו רבי עקיבא. הדבר הראשון שתראה זה ילדים משחקים ברחובותיה, נכון? עם מבט כזה אתה יכול לראות את הילדים משחקים ברחובותיה. אחר כך, אתה לא רואה את הרחובות של ירושלים, אתה גם רואה את קודש הקודשים של ירושלים. אתה רואה את המקום שבו היחס לקדוש ברוך הוא לעם ישראל הוא החביבותה. כולנו מכירים את המשפט המפורסם של רשב"י, ענן, בחביבותה תעליא מילתא. אנחנו עם הקדוש ברוך הוא בחביבות, לא שמעתי שמעך יראתי השם. לא מקום של יראה, אלא מקום של אהבה גדולה. איפה זה מקום של אהבה גדולה? בית המקדש, שתוכו רצוף אהבה. תוכו רצוף אהבה עם בנות ירושלים. זה המקום של... בית המקדש זה מקום שהגמרא אומרת שהיו גוללים את הפרוכת לפני עולי רגלים, אומרים להם, ראו חביבותכם לפני המקום. תראו כמה אתם חביבים לפני הקדוש ברוך הוא. זה החביבותה. רבי שמעון אומר, אנחנו נמצאים שם. נמצאים במקום הזה. כל הזוהר שאתה קורא, זה זה. זה, זה, זה הזוהר. ומיד ננסה קצת לפרט יותר לעומק מה רואים משם. מה רואים כשאתה נמצא שם. אבל קודם כל, נפשית, רוחנית, פיזית, תודעתית, תהיה שם. כשתהיה שם תוכל לומר, רשב"י ניחמתנו, רשב"י ניחמתנו. יש הרי סיפור המפורסם, כן? יש הרי סיפור על תלמיד של האריזל, שהיה איתם בל"ג בעומר במירון, והיה רגיל לומר כל יום בתפילה, נחם, כמו שאומרים בתשעה באב. נחם את אבלי ציון, את אבלי ירושלים, בית ירח הרבה והבזויה, והשוממה מבלי בניה היא יושבת, כי אישה קרה שולי הלדה. הוא כל יום היה אומר את זה בתפילה. הוא מוסיף את זה לעצמו, הוא כל יום היה מרגיש את השואלים של ירושלים ובוכה. בוכה. ובאותו ל"ג בעומר הוא היה יחד עם האריזל ובמירון, ואומר נחם. ואחרי התפילה, ניגש הארי, מי קראו לו אברהם הלוי כמדומני. הוא אומר לו, תגיד לי, אמרת נחם בתפילה? אמר לו, כן. הוא אומר לי, אתה לא מבין מה עשית. בא אליי רבי שמעון, ואומר לי, מה האיש הזה אומר נחם? מה, הוא לא שם לב מה קורה פה? כאילו, נמצא בתוך ל"ג בעומר, מירון, הארי, כנראה שגם רשב"י היה שם באותה הזדמנות, והוא רואה שואלים. אומר, פה לא רואים שואלים. פה רואים קודש הקודשים. פה רואים עצי שיטים עומדים. פה רואים ציץ נזר הקודש. פה נחם, פה שואלים. אתם מבינות עכשיו את השיר? זה כל השיר. זה כל השיר. לסגל את העיניים של רבי עקיבא. לסגל את העיניים של רשב"י. לסגל את העיניים שרואות את הגאולה. ולשמוח. אבל מה? אלה ונפקה. דהיינו, אתה עולה למקום הזה, אבל לא נשאר שם. אל תהיה כמו בן עזאי. אמרו לו,
דבש אכלת, דבש מצאת, אכול דייקה. בין תסבע והקאותו. אתה כל כך התלהב מהעולם ההוא של ה... כן? העליון, נשאב לתוכו, לא הצליח לרדת חזרה למציאות. אז הוא אחד מאלה שנפגעו. גם אלישע בן אבי נפגע. נפגע הפוך. הוא ראה את העולם ההוא כל כך עליון מקסים, רואה את העולם הזה כל כך גרוע. הוא אומר, זה אין מצב שהם יתחברו. אז נשקע פה בעולם הזה. ארבעה נכנסו לפרדס, רק רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. וגם רשבי נכנס אל המקום הכי עליון, ויוצא ומתחבר אל המציאות. מתחבר אל המציאות, הוא מתחבר ממש אל המציאות. כל הסיפורים שאתם מכירים מרשבי, זה המציאות. כן? זה, אלה שני כוחות שאמורים להיות בכל אחד מאיתנו. הרי בשיר בר יוחאי, אחרי יצא שיטי, איך כתוב שמה? בר יוחאי, אשרי אלותיך, ואשרי העם הם, מה זה לומדיך? לומדים אותך, נכון? ואשרי העומדים על סודך, על סודך, זה לומדים את התורה שלך, נכון? או את הסוד שלך, מהסוף? לבושי חושן, תומך ואורך. מי זה? זאת אומרת, כל מי שלומד את התורה שלך, כל מי שעומד על סודך, כל מי שעומד על סודך, הוא כאילו, לבוש חושן, אורים ותומים. עקיבא נחמתנו, רשב"י נחמתנו. מגיע למקום הזה של להיות שם, לחוות את השיא. לחוות את הגאולה כמות שהיא, כדי לדעת למה לחתור, ואיך לחתור, ומה הדרכים הנכונות לחתור, ואל תטעה בדרך. אז מה הם הדברים שרואים משם? מבית המקדש, מקודש הקודשים, מה רואים משם? מהמקום של עצי השיטים העומדים, מהמקום של ציטנז, שנמשכת, מה רואים משם? יש משהו מיוחד שרואים שם, משם, והוא פלא. אבל מה שאומר לכם עכשיו, זה מחייב את כולנו למוחין דגדלות לגמרי. יש מצב? יש לכם מצב שכמוחין דגדלות? חייב. אני רוצה לספר לכם איזה סיפור ביניי, לפני שאנחנו נדבר על המוחין דגדלות, בסדר? סיפור אישי, קצת מביש, קצת מבזה, אבל שווה. אני פעם ראשונה שהגעתי למירון לרבי שמעון, זה היה לפני 35 שנה. עד אז, כל שנה, הרב אליהו, אבא, היה אומר לי, אתה רוצה לבוא איתי למירון? ואני אומר לו, לא. אל תסכלו אותי. חבל על הזמן, אני יושב ללמד גמרא. אני מתבייש לומר, זה מה שאמרתי, כן? כי זה היה ביניי בזבוז זמן לנסוע למירון, זאת אומרת ללמוד, עוד איזה דף מראה, עוד איזה רשי, איזה תוספות. בשנה אחת, אמר לי איזה חבר, שמע, אני רואה שמילים לא עובדות עליך. שמע לי יצא, סע שנה אחת למירון, לרבי שמעון, לג בעומר, פעם אחת התאם, אני אומר לך, לעולם לא תפסיק. אבל תנסה, לפחות תנסה. אמרתי, זה היה אתגר. זה כבר לא בשכל, זה כבר שפה אחרת. טוב, נסעתי אותה שנה עם אבא עליו השלום,
ואנחנו ככה עולים ברגל. אגב, לפני 35 שנה זה לא כמו היום. כל החלק התחתון, איפה שהתחנות דלק ועד העלייה לרשב"י, היה שוק. דוכנים, מכרו שם כל מה שאתם רוצים. שוק ממש היה שם. שוק, שוק. מה שוק? כל אחד. מוכרים גופיות, מוכרים זה. זה ככה היה. וקרש ופחים ושניים בלירה, שניים בלירה. הכל היה שם. וזה הדבר הראשון שאני רואה. יורדים מהאוטו, מגיעים משם, שוק. הייתי בהלם. שוק הייתי. בשוק מהשוק. ואז אני שואל את אבא שלי, איך אספר לך את סיפור שזה בשבילי סיפור מכונן, כן? סיפור שאני כל שנה זוכר אותו מחדש. בקיצור, אני אומר לאבא שלי, אני לא מבין, כאילו, מה האנשים האלה עושים פה? כאילו, זה רבי שמעון, מה להם ולרבי שמעון? מה להם ולזוהר? מה להם ולמלאכה שנה צריכה לגופה ולכל ההלכות של רבי שמעון? מה האנשים האלה עושים פה? כאילו, מה הרעש? מה הבוץ? מה הכל פה? כאילו, איך זה מתחבר לרבי שמעון? וואי, זה הייתה טעות חיי, כן? אבא שלי ככה ממשיך ללכת, הוא אומר לי, לא ככה מסתכלים. אולי תשאל אחרת. אף שהוא אומר לי, לא ככה מסתכלים, הבנתי שכבר טעיתי טעות. הוא אומר לי, השאלה היא, איך רבי שמעון מצליח למשוך את כל האנשים האלה שאתה רואה פה? ובאותו רגע כאילו נפל עליי איזה טון של קרח. וואו, אמרתי עצמי, איזה שוטה אני, איך אני מסתכל? באיזה עיניים אני מסתכל? צריך להפוך את המבט לגמרי. וטוב, עם אבא כזה קל להפוך מבט, נכון? לא מסובך. התחלתי להסתכל על הדברים באופן אחר. וזה מדהים. אני לפני שמדבר איתכם, הייתי עם קבוצה שהגיעה לפה הבוקר, הגיעה הבוקר מברזיל. בבוקר בתפילה פגשתי קבוצה שהגיעה מבלגיה. אחרי התפילה פגשתי מאנגליה. אני יודע שבמשך היום אני אפגוש מצפון אמריקה, מטוסים שלי מגיעים. איך רבי שמעון סוחב אותם? איך הוא סוחב אותם? מאות שנים, יותר מאלף שנה. איך הוא מושך פה 600,000 בלי שקל פרסומת? איך הוא מושך כל כך הרבה אנשים? איך? זה צריך לשאול. כשאתה שואל ככה, אתה נופל על הרצפה. אתה נופל על הרצפה, אתה מבין מי זה רבי שמעון. קצת אתה מתחיל להבין מי זה רבי שמעון. זה השיעור שלמדתי באותה שעה. אז סיפרתי לכם סיפור שקצת מבזה אותי, אבל שווה, כי בזכותו אפשר להבין מי זה רבי שמעון. וגם אפשר להבין איך, באיזה עיניים באים, באיזה עיניים אתה מסתכל. הרי זה כל הסיפור שם אצל רבי שמעון, נכון? כשהוא מסתכל ככה, הכל נשרף, כשהוא מסתכל ככה, הכל נבנה, נכון? זה הסיפור של רבי שמעון יוצא מן המערה. באיזה עיניים אתה מסתכל? תבחר את העיניים שלך. וראה בטוב ירושלים. זהו, זה עיניים שכל אחד חייב לסגל לעצמו ביום שהוא עולה לרבי שמעון. להחליט, אני בא בעיניים האלה. לא תראה, לא תראו שום לכלוך, לא תראו רעש, לא תראו עשן, לא תראו פקקים, לא תראו מחסומים, לא תראו כלום. תראו רק מקדש.
תחושו, אור, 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 איזה אור, איזה אור, איזה, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אני אומר לכם, לא, אתה מגיע, אתה לא רואה אור כזה בחיים שלך. לא יכול, שלא, זה אור כזה גדול, אתה פשוט מרגיש שם הקודש הקודשים, ממש, כמו השיר, מרגישים, לא מסובך, ככה מרגישים. אתה מרגיש ממש, שעת שכינה, אתה לא יכול לעזוב את המקום. שאל אותי הרב אייל הבוקר, מה התוכנית שלי בל"ג בעומר? עושה בערב ל"ג לרשב"י. קטע חוזר, בבוקר אמרתי, למה הבוקר? בערב, למה בבוקר? אי אפשר לעזוב שם. אי אפשר. אי אפשר, זה כזה אור. איפה תישן? לא יודע, איפה אני אוכל? לא יודע. תכנן, לא, יש לי כל מיני תוכניות, זה לא שאין לי. אבל... זה המציאות. מה המציאות שרואים שם? אז בואו נדבר על קצת רגע מוכן דגדלות. קחו אוויר. יש כתוב. יש הלכה שאומרת שמי שרואה 60 ריבו מעם ישראל יש לו ברכה שהוא מברך. כן? המספר 600 אלף הוא מספר מכונן. כן? זה המספר היוצאים ממצרים, זה מספר הנכנסים לארץ. זה המספר של היהודים שהיו במדינה בתושח, בקום המדינה. זה מספר מכונן. אז נכון, הם לא באים כולם בבת אחת, אבל השבוע זה המספר שיגיע. אוקיי, מה על האיש הלכה שאומרת שאדם רואה 600 אלף איש, יש לו ברכה. לו אני הייתי מתכנן איזה ברכה היה לברך, יברך הבוחר בעמו ישראל באהבה, סוג של ברכה כזאת. אבל זאת לא הברכה. יש ברכה מאוד מעניינת, מאוד מעוררת למחשבה. הברכה היא, תראות, ברוך חכם הרזים. עוד פעם, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, חכם הרזים. הרזים, החכם שמסוגל לראות את הסוד. אתה אומר, מה זה קשור ל-600 אלף? שאלה, לא? התשובה תפתח לכם שערי חוכמה. התשובה תעיף אתכם לגמרי. התשובה תעשה לכם את ל"ג בעומר. מה התשובה? אני, התשובה יושבת אצלי, אני אשר לחפש דרך להעביר לכם אותה. השתחוו אותה. כן, בסדר? שככה תחיו, ככה, זה מה ש... זה סיפור. טוב. בשביל לספר, אתן לכם משל, בסדר? אחר כך נחזור לנמשל. בואי ניקח משל, בסדר? חטא שלוש. כן? חטא שלוש, פאר הטכנולוגיה הישראלית וגם כנראה העולמית, נכון? חטא שלוש, כיפת ברזל שמיירטת טילים בחלל, כן? זה באמת פאר הטכנולוגיה הישראלית. סתם לקחתי משל, בחנית בראשית, בסדר? מה שאתם רוצים, תבחרו מה שאתם רוצים. נגיד בראשית, הולך, יאללה, בראשית. בסדר? חנית בראשית. מורכבת מ... נגיד... 5,000 פריטים, נכון? החללית, כן? אדם שלא מבין בחלל, בתעופה, כמוני, כמוכם, יראה את החללית מפורקת, כן, לחלקיה השונים. הוא לא מבין בזה, הוא לא יודע מה זה. מסתכל, יראה 5,000 חלקים מסודרים על הפרוסים פה באולם, הוא יבין מה כל חלק עושה? מה?
אין שום סיכוי. אלא אם כן, כן, הוא תכנן אותה. והוא אומר, אתה תכין את החלק הזה, 2 מילימטר, עם כל המפרט הטכני שלו. אתה תכין לי את זה, אתה תכין לי את זה, הולך למפעלים שונים, כל אחד מרכיב חלק, נכון? כל אחד מייצר חלק, כן? ברור? את כל החלקים מביאים, תתארו לעצמכם את כל החלקים פרוסים פה, מי שלא תכנן יכול להסביר מה כל חלק עושה? יכול להגיד, אלה מיותרים, אלה לא צריכים אותם, אלה סתם, אלה, למה זה ככה, למה זה עגול, למה זה שחור, למה זה, למה זה מהחומר הזה, למה זה מהחומר ההוא, למה פה יש חור, פה, למה פה יש, נכון? מישהו יכול להסביר? מי יכול להסביר? מי שיודע מה צריך להיות. אבל מה צריך להיות זה דבר שנראה או לא נראה? לא נראה. מה אתה רואה? את החלקים. מה אתה לא רואה? את המכלול. נכון? כן או לא? המשל ברור? לחלוטין? יש שאלה פה? מתי אתה יכול לראות? אחרי שרכיבו את הכל, נכון? אחרי שרכיבו את הכל, אתה יכול לראות חללית. עד כאן בסדר? זאת אומרת, יש שתי אפשרויות לראות את זה. או בהתחלה בתכנון, אם אתה ברמת התכנון, אתה לא יכול לראות את זה כשזה מפורק, לפני ההרכבה, שמרכיבים את זה פעם, אתה יכול לראות גם, נכון? ברור? כן. עכשיו הנמשל. יש 60 ריבו חלקים של פאזל, שמרכיבים את כלל ישראל. כל אחד עם כישרון אחר, עם גובה אחר, עם צבע עיניים אחר, עם תכונות אחרות, עם כישרונות אחרים, וכל אחד שונה מחברו. וכל ה-60 ריבוע האלה, כשמרכיבים אותם יחד, יוצא משהו פלאי. יוצא כנסת ישראל. יוצא משהו פלא, שמביא אור, שמביא שמחה, שמביא שכינה לעולם. רק כשמרכיבים אותם יחד, אתה מבין למה זה עם הכישרון הזה, ולמה הוא עם הכישרון הזה, ולמה היא עם הכישרון הזה, ולמה היא עם התכונת ההוא, כל אחד עם התכונות שלו, אתה לא מבין. רק כשאתה לוקח את כולם, אתה מרכים אותם למכלול, פתאום הכל ניכר, וואו, הכל ברור. עד עכשיו זה היה סוד. רק אם למדת את התוכנית, אתה מבין מה התכלית. עד כאן בסדר? מה צריך בשביל להבין את המרקם של כל הפרטים? כן, אתה צריך, אבל איך אתה הופך את כל הפרטים למרקם? אתה צריך לדעת את הסוד שמלכד אותם. את התוכנית, זאת אומרת, שהיא לא ניכרת. הכל ניכר חוץ מהתוכנית. את הפרטים אתה רואה. את התוכנית אתה לא רואה. ברור? אין דבר יותר סודי מהתוכנית. רק המתכנן יודעת התוכנית. אתה האדם הרואה את הפרטים. עלול להתבלבל מהפרטים ולא להבין את המכלול. המכלול הוא תוכנית. שלא רואים אותה בעין בשר, אלא בעין השכל. האדם שלוקח את כל החלקים ובונה אותם, הוא רואה את החללית, היא יושבת לו בראש. איפה היא?
איפה יושבת לו? בראש. מישהו יכנס יראה אותה? היא רז, היא סוד, היא לא רואים אותה. אבל מישהו חכם הרזים, הוא רואה כל חלק מהו, כל אדם מהו, כל אחד, כל אחת מהו. איפה הוא יוצר את המרקם הנפלא הזה? זה מה שיודע רבי שמעון, זה נקרא חכם הרזים. כשאתה רואה 60 ריבו, ואתה קולט את העניין, אתה אומר, וואו, עכשיו אני מבין הכל. מבין כל חלק מה הוא. מבין כל חלק למה הוא כזה. מבין כל חלק מה התכונות שלו. וזה צריך מבט על, מוכין דגדלות. זה רשבי. לכן רשבי אומר, בחביבות אתה למילתא, אני רואה את החורש, אני אוהב אותו, רואה שאתה זורע, אני רואה אותו, רואה את האור רץ עם הדסים, אני אוהב אותו, רואה את הטבריה, אני מטפח אותו, כי כולם חלק מהמרקם. חוץ מהסבא ההוא, שמבלבל את המרקם. והיהודה בן גרים הזה. אבל כל השאר הם חלק מהמרקם שבונה את כנסת ישראל. ולכן כל אחד חביב. ואת זה רואים בל"ג בעומר במירון. ואת זה רואים מתוך קודש הקודשים. וזה החושן, תומך ואורך, עם ה-12 אבנים. וזה כל אשרי העם לומדיך, אשרי העומדים על סודיך, מה קורה להם? מי שעומד על סודיך, אז מה קורה לו? ולבוש החושן תומך ואורך. מביל. מביל רבי שמעון, אה? מביל, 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 מביל. איך אנחנו מעזים בכלל להגיע למירון? איך אנחנו מעזים להתקרב? איך אנחנו בכלל מעזים לעלות להר? להיכנס לבניין, איך מעיזים? אני סופר, אתם מכירים כולנו את הסיפור של אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, שכשהגיע להר של מירון, נפל על הרצפה. אמר, אני לא מסוגל לעלות ברגליי. אני עלה בזחילה. אמרו לו, מה? אמר, אני לא יכול מול רבי שמעון, לא יכול. לא יכול לעמוד. מול רבי שמעון. ואני מבין אותו. אם לא הייתי מתבייש, גם אני הייתי עושה ככה. לא, אני לא תמיד. אבל לפעמים ככה אני מרגיש. איזה דבר זה? מדהים. לכן אגב, כל השיר שמה של רבי שמעון כמו כהן גדול. כן, ציץ, חושן וכו'. כי זה התפקיד, כהן גדול, לעשות את המכלול. לראות את ה... זה מוכין גדלות, איזה גדלות זה, איזה מוח גדול זה, איזה לב גדול זה, איזה מחשבה גדולה הזאת. אבל זה רבי שמעון. טוב, קצת למדנו על רבי שמעון, קצת למדנו מה קורה במירון, קצת למדנו על העיניים, איזה עיניים, מאיזה לב, מאיזה מחשבות באים לשם. הלוואי נזכה ליישם את המחשבות האלה, את המבט הזה, את התחושות האלה, את הטהרה הזאת, את החביבות הזאת, את הרשבי, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, רשבי, רשבי ניחמתנו. שיהיה לכם כל האור שבעולם, כל הטוב שבעולם, כל השמחה שבעולם. כל הקדושה שבעולם, הילדים הכי מתוקים בעולם, הבעלים הכי מתאימים בעולם, העשייה הכי מהירה בעולם, שתמיד יהיו מחוברות אל הקודש, אל הנועם העליון, ולחבר אותו לחיים בכל פינה ופינה. וכן יהי רצון ונאמר אמן.